בקטע הזה של יעקב עכשיו, אז צריך לזכור שיעקב מוריד את האור הגנוז לתוך חושך, והוא חווה את האור הגנוז בתוך חושך, וזה לא נראה לו חושך. אתם מבינים, אנחנו תופסים חושך כאיזה דבר שהוא מפחיד, או שיש פה איזה משהו שלא רואים טוב. לא, הוא רואה בדיוק את זה. בידיעה שהקדוש ברוך הוא עכשיו בורא את המציאות הזאת, ואי אפשר להזיז אותו מהדבר הזה. ובגלל זה הוא גם מתחתן עם רחל. זאת אומרת, מה שהוא אהב את רחל, זה לא בגלל שהייתה יפה. או שהוא חי באיזה love story. הוא ראה שרחל יש לה את הכוח של הגבורות האלה, לנהל בית יהודי, בידיעה גמורה, שכל מה שאני עושה פה, זה מעשה אלוקים גמור. בלי שמישהו יכול לקחת אותי ימינה שמאלה. והוא אומר, אני בדיוק אישה כזאת צריך, אני רוצה בית כזה. הבית הזה הוא יחזיק את האור אינסוף שאני צריך להוריד לתוך המציאות.